בואו לסרטון חדש של רובלוקס, ואני עושה עוד כאלה. שמעתי שפרדי אוהב לגעת בנשים, אז בואו נראה אם זה נכון. אני רוצה לגעת בי, זה נכון, זה נכון. לא נגעתי בך, זה גבי, זה נכון. נגע בי. פרדי הברברי, כן, ככה נקרא לו, כן, פרדי הברברי. בוא נחפש אותך, פרדי הברברי. בוא נראה, יאללה, בוא נחפש את חברים שלך גם. הנה הבמה שלך, בוא נרקוד שמה. הפעם אני המפלצת, יש פה מישהו, נגעתי בו. בוא נחפש עוד אנשים, בוא נחפש. אני קופץ עם החלום. יאללה, בוא לפה, מה אתה בורח? אני כולה רוצה רגע, אז נגעתי בך במקום. אתה הלכת למעלה, נכון? בוא נחפש אותך, בוא. לאן הלכת? אני מחפש אותך. עוד סרטון של רובלוקס, כי למה לא? פעם יש לנו איש אדום כי הוא עושה מלחמת קצב. כן, עכשיו הוא רוצה לגעת בי. לא נגעתי בך, אז אל תיגע בי. לא נגעתי בך, אז אל תיגע בי. יאללה, בוא נפרוץ לבית שלך, למה לא? אוקיי, בוא לא במדרגות. יאללה, אז נעלו אותי בחוץ, אז יש לנו פתחת. מה אתם קופצים? זה הבחור מהסרטון הקודם שהוא רוצה לגעת בי, וגם בכל האנשים. תראו, הנה הוא עומד שם, הוא רודף אחרי ילדים. הנה הוא עכשיו עומד, הוא רץ אחרי ילדים. מה זה? אני אומר לו מה קורה, הוא רוצה לגעת בי. לא הצליח. למה אתה עוזרת לי? למה? את חברה שלך, למה לא תוקף אותך? מה זה הדבר הזה? נוראי, מה? זה אותו שחק, אתה לא יודע לנהוג, מה? יאללה, בואו איתי לסרטון ראשון רובלוקס. יאללה, בוא נלך להפיל איזה מישהו רסה, הפלתי לו את החשמל, יאללה, כמפילים. אוקיי, יאללה, בוא נלך לחפש אותו. הוא לא נחמד, אני אומר לו מה קורה, הוא רוצה לגעת בי, הוא נגע בי. נכון, גם בך הוא נגע, נכון? הוא נגע גם בך, הוא רוצה לגעת בנו, הוא חצוף זה. גם בך הוא נגע, טוב, יאללה, בוא נמשיך. בוא נלך לראות אותו, והנה אותו.